אומר רבנו נא בשערי תשובה, אדם שבא לשיעור תורה ושומע את החכם שדורש דרשה יכול לצאת בשיעור תורה אחד מאפלה לאור גדול, לאור גדול, לאור גדול, הבעל תשובה יורד למקומות הטמאים, למקומות השבילים האלו. אתם יודעים למה? הבעל תשובה יורד לשם, למה? כי אחר כך שהוא חוזר בתשובה, הוא יכול להחזיר איתו אלפים של אנשים בתשובה, רבותיי. וזה הכוונה, המקום שבעלי תשובה עומדים. צדיקים גמורים, לא יכולים לעמוד, לא יכולים לעמוד, עד שבן אדם בא להתחזק באיזה משהו, והוא נופל בפגם הברית, ברגע שהוא נופל בפגם הברית, הוא פשוט מתמא את רמח חבריו שסגידיו. כל הגוף שלו נהיה תמא. אומר בעל טהרת הקודש רבי אהרן רטה, כשבן אדם שומר על הקדושה, על היסוד, ובת ישראל על הצניעות, הנשמה שלו נותנת לו להבין מה התכלית שלו בעולם הזה בתור יהודי. זה רבותיי הדבר שהוא עושה לאדם חסימה בכל החיים שלו. אומר בעל הרוקח, אחד מרבותינו הראשונים, שיש קבלה ממשה רבנו מהר סיני, קבלה בידינו, שאדם שחוטא באיסור זרע לבטלה, קבלה בידינו ממשה רבנו, יהיה לו זהב בידיים, זהב, זכר בידיים, זהב, כן? אומר בעל הרוקח, יהפוך להיות לו נחושת. למה? מרוב שהוא מקולל. כל מה שהוא עושה, יהיה לו כללה בכל מה שהוא עושה. אם בן אדם שומע על הקדושה, אז השכינה מלווה אותו, מדריכה אותו. אבל אם חס ושלום בן אדם פוגם בברית, בקדושה, בחוסר הצניעות, מי מלווה אותו? הסתרה אחרת. היא מדריכה אותו. אלוקיהם של ישראל, שונאי הזימה. שונאי הזימה. אין לך דבר, אומר הזוהר הקדוש, הקדוש ברוך הוא מקנה, קנאי עליו, כמו אבון גם הברית. ואין משיח ואין דוד בא עד שיכלו הנשמות שבגוף. איזה גוף? בפרגוד, באימא, בשכינה. שם הנשמות של כל אחד מאיתנו באה משם. אז כשבן אדם עושה זרע לבטלה, הוא מושך את הנשמה הזאת, הוא לא מכניס את זה בנקבה, באישה, במצווה, אז היא תלויה באוויר. עד שכל הנשמות האלו שנמצאים באוויר לא חוזרים ונכנסים בפגיעה ורבייה בילדים, אין משיח ואין דוד בא. הגאולה מתעכבת. חמנה אצלן, חמנה אצלן, אומר הזוהר, אדם שעושה זרע לבטלה יותר גרוע ממי שבן אדם רוצח. אין לך הדבר שהקדוש ברוך הוא מתפאר בו בשמיים כמו יהודי ששומר על הקדושה, כמו בת ישראל ששומרת על הצניעות, ששומרת על עצמה, לא להחטיא את הגברים, לא להחטיא את הגברים, לא להחטיא את הגברים, לא להחטיא את הגברים. אישה שבאמת החטיאה את הגברים, הרי ידוע שכתוב בהלכה, גדול המחטיאו יותר מן ההורגו. עמון ומואב החטיאו את עם ישראל לבנות מואב. אומר רבי שמעון בר יוחאי, בגלל שהם החטיאו את עם ישראל לבנות מואב, אומרת הגמרא, לעולם לא יכולים להתגייר ולהיות יהודים. לעומת זאת מצרים, ששחטו אותנו ושפכו את דמנו, אחרי כמה דורות הם יכולים להיות יהודים. למה? ללמדך שגדול המחטיאו יותר מההורגו. מי שמחטיא את הרבים, מי שגורם לעם ישראל לחטוא, זה העבירה הכי קשה בתורה. שם מרחם, שם מרחם, שם מרחם, שם מרחם. אומר בעל מנורת המאור, כשיהודי עושה חרטה, רק חרטה, מהחרטה אומר בעל מנורת המאור, מה עושה הקדוש ברוך הוא? נכנס לו בלב, נותן לו לחזור בתשובה. זהו, נגמר הסיפור. מה השם רוצה רק? את הלב. עכשיו יהודי אחד הצלת. הקדוש ברוך הוא אומר, תראה מה זה. הבן אדם הזה הציל יהודי שלא ילך עם גויות יותר. לא יתבולל. אתה הצלת את היהודי הזה, אומר הקדוש ברוך הוא, אני אכפר לך מידה כנגד מידה. זה תשובת המשקל. זה התיקון הכי גדול בעולם, שיכול להיות למי שהחטיא את הרבים, לזכות את הרבים, לזכות את הרבים. טוב, בעזרת השם, הגענו פה לשיעור בראשון לציון. הגענו פה היום בערב להתחזק בנושא של ראש השנה, הכנה לקראת יום הדין, ככה זה... ככה פרסמו את זה, הכנה לקראת יום הדין, לכבוד ראש השנה. חשבנו איך להתחיל את השיעור, זה מאוד מעניין, היינו עכשיו בצרות הברית. בצרות הברית, אם אתה מוריד את האלף מארצות הברית, אז יוצא לך צרות הברית.
אם אתה מוריד את האלף שזה אלופו של עולם, מה נשאר לך? צרות? הברית. כן, ככה זה נקרא, צרות הברית. אז עשינו שם שמחה גדולה, ברוך השם, לכבוד הספר של הזוהר הקדוש, סוד שבחיים, אחרי 4 שנים שעבדנו עליו, כל הזוהר מחולק לפי נושאים, לפי א' ב', ובאמת, היה שמחה גדולה. אולי תסדר עדיין את המיקרופון, לא שומעים את זה טוב. אחרי שסיימנו את השיעור שם בקווינס, אז יש לנו חבר טוב, חבר טוב מהישיבה, רבי דוד פלח, לקח אותנו לאיזה אי בניו יורק, קוראים לאי הזה לייק ג'ורג', זה השם שלו. לייק ג'ורג', כמעט 4 שעות נסיעה מברוקלין, זה השם של המקום. אנחנו רבותיי מפליגים על איזה סירה, שמה מפליגים בסירה, מפליגים, ומי שרוצה שמה לאכול באמצע הלב ים, הוא מזכיר אי ב-$10. $10 ליום, אתה מזכיר אי. שווה, לא? פה בארץ הם לוקחים לך מיסים, מיסים לזה, מיסים להוא, מיסים לזה, היו עושים לך את זה $200. שמה זה $10. $10 אי ליום, אתה יושב, אוכל, שותה, ממשיך להפליג בסירה. טוב, באמצע היום הגיע, רוצים לאכול משהו, עם גזית, מכינים חביתה, מכינים משהו לאכול. הכל שם שמש, עננים, מקום, חבל על הזמן, השתבח שמו. כאילו הקדוש ברוך הוא, מה זה כאילו? הקדוש ברוך הוא צייר אותו, צייר את המקום הזה, מקום נפלא ביותר. ממש מקום, לא סיפרתי את זה חייך, נכון ליאור? לא שמעת את זה. זה סיפור חדש. אתה רואה כל פעם סיפור חדש, כל שיעור אתה מקבל סיפור. באמת, מקום נפלא ביותר. טוב, אנחנו יורדים באותו אי, מגיעים לאותו אי, והוא מתחיל לעשות חביתות, לגלגל שם, איך זה נקרא, הדק הזה, רולאפ. כל ה, נו, הדברים, הבצק הדק הזה. איך? אומלט. טורטיה, איווה, הנה, אתה רואה. הוא בקיר, משקלון, יודע. מקיצור, טורטיה עם חביתה, מגלגל שם, ו... יש לך 3 חניות ל3 סירות שמגיעות באי הזה. עכשיו רבותיי, תבינו, בחוץ לארץ המזג אוויר יכול להיות פתאום שמש, פתאום ברגע אחד מה קורה? חושך, גשם, ערפל, הנה תראה מה היה עכשיו בטקסס, ביוסטון. אנשים שם, איך אומרים, במקום ללכת בבית שלהם, שחו בבית שלהם, לא הלכו. קשבתי לתלמיד שלי מטקסס, אבל הוא במקום אחר, לא בדלאס. דלאס לא הגיע שם המים, אבל יוסטון, יש שם הצפות ממש, 10,000 אנשים, שחו, לא נסו עם המכוניות, צריכים לשחות. למה? מרוב שהיה שם הצפות. המזג אוויר שם מאוד מאוד קיצוני. ברגע אחד יכול להיות שמש, יפה, הכל נראה טוב, פתאום ברגע אחד יכול להיות ענן וערפל כבד מאוד. אנחנו רבותיי יושבים לאכול, פתאום, כמו שאני אומר לכם, בדיוק ככה היה. פתאום מגיע רבותיי ענן גדול, ענן ענק מאוד, חיסה את כל האי, זה אי בגודל של 55 קילומטר, ופתאום התחיל להיות רוחות והסערה וגשם, מבול אחד שלם, בדיוק כשאנחנו אוכלים. תוך כדי שאנחנו אוכלים מגיע מבול. עכשיו כל הגויים שם, רואים, מתחיל להגיע מבול, הם כולם בורחים לאי הזה. אנחנו יושבים מתחת לסככה של הביטן הזה לאכול, וכל הגויים מתחילים לבוא לאי שלנו. גם המשטרה התחילה להגיע לאי הזה, וסגר עליהם המדבר, כמו בני ישראל במצרים, ככה כל הקליפות, כל הגויים התחילו לנאור לאי הזה. שלום עליכם, סתיו הצדיק. מחילה שעוד לא היינו אצלכם, צריכים גם אצלכם, זה קרוב בת ים, לא? גם אצלכם ראת השם בקרוב. כל הגויים רבותיי התחילו לבוא לאי הזה והתחילו להביא שולחנות לסגור אותנו מסביב. אסור לנו מעגל, סגירה, אתם לא יוצאים מפה. אתם עכשיו היהודים נמצאים בין כל הגויים. טוב, בואו תארו לעצמכם, 20 גויים סביבכם, אתם היהודים היחידים שם באי הזה, אתם אוכלים, מברכים, דברי תורה, וכולם גויים. אז רבי דוד פלח, החבר שלי, אומר לי, בונה, רבי יעקב, אתה רואה מה קורה פה? אמרתי לו, מה קרה? אמרתי, בונה, מה זה? היה הכל שמש, יפה, עננים, מה זה? חבל על הזמן, מים מתוקים, פתאום ענן וסערה ורוחות וגשם
וכל הגויים עכשיו סביבנו, כולם מסתכלים עלינו, אנחנו אוכלים. מה זה הדבר הזה? איך זה פתאום נהיה ככה כזה דבר? אז אמרנו דבר תורה. מה הדבר תורה שאמרנו? אמרנו, אני חושב שזה משל נפלא ששמעתי מראש הישיבה, רבי שלמה אוריאל פינטו, השם ישלח לו רפואה שלמה, שהיינו ישיבה בבחורים, בישיבה. אמר משל נפלא, ובעל מנורת המאור, רבי יצחק אבואב, היה קודש קודשים. אומר בעל מנורת המאור, משל, לספינה שהפליגה מאיזה אי אחד לכיוון אי אחר, ממדינה למדינה. פעם בזמנם כולם מה היו עושים? היו מפליגים ממקום למקום, לא היו מטוסים שלוקחים אותך ברגע אחד, אתה מגיע לארצות הברית ביום אחד. זה דברים שלא היו. והספינה הזאת הפליגה לכיוון אותו אי. באמצע הדרך פתאום נהיה רוחות, רוחות הזאת. אומר הבעל מנורת המאור, הספינה עצרה בדרך באיזה אי נפלא, ובאי הזה ישבו לתקן את הסירה, למה המפרסים נקרו, והיה ממש חורים בספינה, אז הם עדיפו לעצור בצד לכמה ימים, לשפץ את הספינה, לסדר את כל, את כל המפרסים, ואז 3-4 ימים ממשיכים לדרך. זה דבר שגם מי שיקרא בסיפורים של רבותינו, לפני 200-300 שנה, זה דברים שהיו מצויים. זה לא היה דבר חדש. אבל מה היה התנאי? התנאי היה שהרב חובל אמר, ברגע שהרב חובל צופר בסירה לעלות לסירה, כולם חייבים לעלות לסירה ומיד לעם המפלגים, כי אי אפשר לדעת מה יקרה, פתאום יבוא איזה רוח, פתאום יהיה בלגן, אנחנו ניתקע פה ולא נצא מפה לעולם. אמרו כולם אין בעיה. אומר בעל מנורת המאור, היו כאלו אנשים פחדו לרדת מהסירה. למה? אמרו לך תדע עכשיו, נרד מהסירה, פתאום יבוא רוח, המפרסים יהיו טובים, יתחילו ללכת והסירה תתחיל ללכת, ואנחנו ניתקע פה באי הזה ונמות פה בלב ים. לא רוצים, רוצים להישאר בסירה. היו אחרים אמרו, מה הבעיה, נרד לכמה שעות או כמה ימים, נוכל, נשתה, נהנה, נעלה לסירה ונמשיך הלאה. והיו כאלו שאמרו, בטח, נבוא, נחגוג, נשאר באי הזה. איך אומרים? שתיים במחיר אחד. זה כמה שאפשר להכניס בתוך העסקה, זה טוב. טוב, רבותיי, באמת, הרב חובל, כל האנשים של הסירה, מתקנים את הסירה, מתקנים את המפרסים, ואנשים שם יורדים, פתאום רואים אי נפלא, משתבח שמו. פירות מתוקים, אוכל טוב, מים מתוקים, נוף יפה, מקום נפלא ביותר שאין כדוגמתו. אחרי יומיים שלוש, אנשים שם, איך אומרים, אמרו, זה החופשה, אם היינו יודעים, היינו באים לפה, לא היינו הולכים לאי שם, למדינה השנייה, היינו נשארים פה באי הזה, וזהו, הכי טוב. אחרי שלושה ימים, הרב חובל צופר, כולם לעלות לסירה, ממשיכים בהפלגה. כולם אומרים, איזה בסה, עד שכבר נהננו פה, עד שהיה כל כך כיף, אבל מי רוצה עכשיו להיות פה בלב ים? תעזוב אותנו, בוא נמשיך הלאה. באמת מתחילים אנשים לעלות לסירה, ויש כמה אנשים שאומרים, שמע, תתן לנו רב החובל, ניתן לך טיפ, תן לנו עוד כמה זמן. במיוחד אם היה איזה ישראלי, הוא היה משכנע אותו להישאר עוד יומיים, בשביל מה? ליהנות מהאי הזה. תן לנו רב החובל, עוד קצת, עוד קצת. אמר להם, לא, אנחנו חייבים להפליג. יש לי עבודה לחזור אחרי זה בחזרה למדינה שלנו, חייבים להפליג. טוב, מה נעשה, עולים. יש שם קבוצה של אנשים, כל כך נהנו מהאי הזה, אומר רבי יצחק אבואב, לא רצו לצאת מהמקום הזה. פשוט רצו להישאר באי הזה, לא רוצים לצאת. מה, תראה, אוכל טוב, פירות, מקום טרופי, מקום נפלא, מקום יפהפה, מי רוצה לצאת ממקום כזה נפלא? אומר רבי יצחק אבואב, בעל בנורת המאור, רב החובל צופר, אומר עד, שלוש ספירות. ספירה שלישית, אנחנו מפלגים, ממשיכים, מי שנשאר פה זה על אחריותו. אנחנו לא לוקחים אחריות מה יקרה לו. לא יודעים מה יהיה פה בהמשך, פתאום יהיה גאות, פתאום יעלו המים, לא יודעים. אין, מי שעולה עולה, מי שלא עולה, נשאר פה. אמרו לו, לא אכפת, אנחנו נשאר פה, נסתדר, יש פה אוכל, פירות, דברים טובים, הכל טוב, נשאר פה. הרב חובל צופר, ספירה ראשונה, לא באים. ספירה שנייה, לא באים. ספירה שלישית, לא באים. מה עושה הרב חובל? הרב חובל, רבותיי, מפליג עם הסירה, ממשיכים הלאה. מה קרה לאנשים האלו? האנשים האלו, רבותיי, נשארים באי הזה, אוכלים, שותים, נהנים, מבסוטים, איך אומרים? עושים כיף חיים. כמה שיותר לנצל את האי הזה. עבר חודש, חודשיים, פתאום מה הגיע? פתאום הגיע החורף. מה קורה בחורף? בחורף
מי שיודע, יש הרבה מדינות בעולם, אני זוכר בפנמה, אני זוכר את זה הרבה, ראיתי את זה הרבה פעמים בפנמה. במדינות כאלו, שיש גשם פתאום, מכה של גשם, מה קורה? כל המים עולים, איך זה נקרא? גאות. פתאום כל המים צפים למעלה, מקום שהיה יבש לגמרי. אי, ממש, יבש, אתה יכול ללכת עליו, לישון בו, לגור בו, הכל. בחורף, מה קורה, רבותיי? כל הגשמים עולים, כל האי מתכסה. מה קרה לקבוצה הזאת שהיו באי הזאת? שם מרחם. הגיע החורף, גשם, שערה, כל המים עולים, מציפים את כל האי הזה, והאי הזה רבותיי שקע, וכולם שם טבעו ומתו, השם מרחם. עד שיהיה סיבוב הבא, עד שיהיה קיץ הבא. אבל בינתיים נגמר שם הסיפור בחורף הזה. אומר הבעל מנורת המאור, רבי יצחק אבואב, האי הזה רבותיי זה המשל לחיים שלנו. וזה מה שאמרתי לו, שאנחנו היינו באי הזה, שהיה הכל יפה, הכל נראה טוב, שמש, ירח, שמש, עננים, הכל נראה יפה, מים מתוקים. פתאום ברגע אחד מה נהיה? ענן וערפל כבד מאוד. לא רק ענן וערפל כבד מאוד, גשם. לא יודעים מה לעשות במקום הזה. ממקום הכי יפה נהיה המקום הכי חשוך בעולם. אומר רבי יצחק אבואב, העולם הזה זה כמו אותו אי. האי הזה אנשים באים, באים לאי חדש, מפליגים מהעולם הבא, נשמה הקדושה באה לעולם הזה, פתאום רואים אי, אי יפה. איזה דברים יפים, דברים מתוקים, כמה תאוות, כמה יצר הרע, כמה פיתויים, כמה ניסיונות יש באי הזה. ואז מה קורה? בן אדם מתחיל לגדול, מגיע הרב החובל. מי זה הרב החובל? הרב החובל רבותיי, זה התורה הקדושה, זה הרבנים שמוסרים שיעורי תורה. רבנים שמוסרים שיעורי תורה, שאומר הרמב״ם, זה נקרא רופא הנפשות. צועקים, זועקים, לשוב להשם. במיוחד מתי? בחודש אלול. שבחודש אלול נאמר על הפסוק, אומר הרמב״ם, קירו באותו קרוב. מה זה קירו באותו קרוב? הקדוש ברוך הוא עכשיו קרוב השם לכל קוראיו. בחודש אלול זה הזמן שהקדוש ברוך הוא יורד ללבבות של עם ישראל. מי שעכשיו רוצה את האמת, מי שמחפש את האמת, זה הזמן. בחודש אלול, אני לדודי ודודי לי. בזמן הזה הקדוש ברוך הוא קורא לנו שובו בנים שובבים. שובו אליי ואשובה עליכם. ואז בחודש אלול יש קריאה, הרב חובל אומר, רבותיי, לדוד לסירה. אנחנו מפליגים, זה לא המטרה. נהניתם, אכלתם, שתיתם, היה פה חבל על הזמן, כיף חיים. אבל לעלות לסירה, אנחנו מפליגים, צריכים להגיע למטרה. יש אנשים צדיקים, הם לא נמצאים בניסיונות, הם לא ירדו מהסירה הזאת. כל היום מגיל אפס לומדים תורה, שקועים בתורה, זה צדיקים גמורים, כל היום רק קדושה, שטיינגן, לומדים כל היום. יש אנשים שירדו מהסירה. אנשים נפלו לתאוות, נפלו לחטאים, לעבירות קשות ביותר, ליצר הרע, הלכו לאי, נהנו מהאי הזה. אבל רבותיי, מקום שבעלי תשובה עומדים, נו? צדיקים גמורים לא יכולים לעמוד בו. בעל תשובה הלך, טעם מהאי הזה, נהנה מהאי הזה, פתאום מגיע, שומע איזה שיעור תורה בפייסבוק, שם אצל ליאב, ליאב משגר שם, ברוך השם כל היום, תמיד אני אומר, ליאב זה נקרא השבק. שבק זה ראשי תיבות, שומרי ברית קודש. הוא שם באיזה חדר, השתבח שמו, משגר, מגיע לאלפים של אנשים, גרמניה, אוסטרליה, אנשים רואים שידור חי, שידור מת, אחרי השידור חי, לא משנה מה. אנשים רואים, מתחזקים, השתבח שמו. איפה? אני זוכר שהתחלנו את הארגון לפני 11 שנה, עשינו פעם הרצאה בשכונת קטמון, בפת. קטמון שם, באיזה שתי איגלויים כאלו. היה לנו את הוויזה, איך זה נקרא, GPS הישן החדש הזה. אני נוסע, אומרים לי, הרב, איפה אתה? התחיל השיעור. אמרתי להם, אני בדרך. פתאום אני רואה ערבים, זה רמאללה פה. אמרתי, יאללה, איסטר. עשיתי פרסה, ברחתי, הגעתי לרמאללה. פעם לא היה שכלולים כמו שיש היום. בשנים האחרונות יש הרבה שכלולים, אבל הנה, הוויז, הכל מהיר, הכל מהיר, רבותיי, בשבילנו, בשביל שאנחנו נחזור בתשובה, בשביל מה שידור חי, פייסבוקים, וואטסאפים, כל הדברים האלו בשביל מה? בשביל כל היום להתגנדר, הנה אני פה, הנה אני שם, הנה בישלתי, הנה דחפתי, הנה הכנתי, מה? זה לעומת זה עשה אלוקים. זה נועד בשביל שמה נתקרב להשם. כל הכלים האלו של המדיה הם הכי מסוכנים בעולם, אבל הם הכי חזקים בעולם. הכלי של המדיה הזה, רבותיי, אתה לא יכול להגיע בחיים שלך לכזה קנה מידה של זיכוי הרבים כמו אותו מדיה. כמה הרצאות תעשה?
תרוץ בכל הארץ, תגיע ל-10,000 איש. שידור חי אתה מגיע ל-10,000 איש. מה שאתה עושה בשנה שלמה, בשידור חי אתה עושה. תראו איזה כוח יש למדיה הזאת. מי חכם וישמור אלה והתבוננו חסדי השם. אדם חכם ינצל את הדברים האלו לזיכוי הרבים, לקבוצות של וואטסאפים, לפייסבוקים, למדיה, להציל, אתה לא יודע. אתה שולח לבן אדם סרטון אחד, אתה לא יודע איך הצלת אותו. כמה אנשים כתבו לנו על סרטון האחרון שעשינו, ראו סרטון של איזה איסור גויה, מישהי, בחורה שיתפה לו, כנראה ידע שהוא הלך לבוקרס שם על הגיהנום, הלך לבוקרס 3 ימים מתחון את הנשמה, שלחה לו סרטון, הוא ראה את הסרטון, התחזק. הוא אומר, איזה מזל שלא נפלתי, וכל אחד עם התגובות שלו. זה רבותיי, הבעלי תשובה, מקום שבעלי תשובה עומדים, צדיקים גמורים לא עומדים, מה הכוונה? הבעל תשובה הלך בתאוות, הלך ביצר הרע, נפל, חטא, עשה עבירות קשות ביותר. למה הוא עשה את הדבר הזה? לפעמים אומר רבי חיים ויטל בספר החיזיונות, הקדוש ברוך הוא מוריד נשמות כאלו שיפלו, שיהיו בתאוות, שיהיו ביצרים, אבל הנשמה שלהם היא נשמה קדושה. בגלל שיש להם כזאת נשמה קדושה, אי אפשר להביא אותם לעולם הזה רק על ידי מה? תחבולה. מה התחבולה? התחבולה שהם באים לעולם הזה, נופלים בחטאים, נופלים באבונות, בפריצות, בגילוי עריות, ביסורי משכבי ביאה אסורים, בהכל, נופלים, שוקים. מה הסתרה אחרה אומרת? מה זה, זה? זה מהג'מה שלי זה. הוא עובד אצלי. זה משלי. אז מה הם אומרים? הוא בחיים לא יהיה איתו כלום. עוזבים אותו. פתאום הבן אדם רבותיי שומע שיעור תורה, שיעור תורה אחד. אומר רבנו נע בשערי תשובה, אדם שבא לשיעור תורה ושומע את החכם שדורש דרשה יכול לצאת בשיעור תורה אחד מאפלה לאור גדול. כמה אלפים של אנשים דיברו איתי בטלפון, בהודעות, בוואטסאפים. שיעור תורה אחד. די-ג'י אחד היה די-ג'י, לא יודע, אחד היה די-ג'י, אחד היה דוגמן, אחד היה שחקן. בשיעור תורה אחד רבותיי נהיו צדיקים גמורים. איך יכול להיות דבר כזה? זה רבותיי בשביל להראות לנו דבר אחד. הבעל תשובה יורד למקומות הטמיעים, למקומות השבילים האלו. אתם יודעים למה? הבעל תשובה יורד לשם, למה? כי אחר כך שהוא חוזר בתשובה, הוא יכול להחזיר איתו אלפים של אנשים בתשובה, רבותיי. וזה הכוונה, המקום שבעלי תשובה עומדים. צדיקים גמורים, לא יכולים לעמוד. תשלח עכשיו איזה צדיק גמור. לאלנבי לחלק שם דיסקים. אוי גיבל, אתה רץ עם הפאות, עם המקבט, מה לבוא לאלנבי עכשיו, דיזינגוף, מה הוא צריך לעשות שם? בעל תשובה, אתה רואה אותו שם עם הפאות, אתה רואה אותו כמו איזה מסתערב, הולך, מחלק דיסקים, ספרים, מחזיר אנשים בתשובה, אני נוסע בצומת אשדוד, פתאום אני רואה איזה אחד, מה נשמע הרב עם איזה כובע? הנה הדיסקים שלך פה, אתה רואה אותו עומד 8 שעות כל היום, מחלק דיסקים, מחזיר אנשים בתשובה, איפה הכוח הזה, תגיד לי? אנשים התקשרו אליי, אמרו לי, תשמע הרב, אני 3 שעות מהצומת אשקלון, שומע את הדיסק שלך עכשיו, חבר'ה, בואו, תכנסו. 3 שעות שומע את הדיסק, מי הביא לו את הדיסק הזה? מי הביא לו את הדיסק הזה? הבעל תשובה. הבעל תשובה בצומת אשקלון, שם עומד 8 שעות. איך הוא החזיר אותו בתשובה? זה הבעל תשובה. המקום שבעלי תשובה עומדים רבותיי, צדיקים גמורים לא יכולים לעמוד. אדם שהוא בעל תשובה יכול להפוך את העולם. הכוח שבעלי תשובה זה הדבר הכי גדול בעולם רבותיי. ולכן ברגע שהרב חובל צועק לנו, רבותיי, לעלות לסירה, הגיע הזמן. לשוב לאבא שבשמיים, לעלות לסירה, להמשיך להפליג ליעד האמיתי. מה זה היעד האמיתי רבותיי? לחזור לאבא שבשמיים. ללמוד תורה, לקיים מצוות, מעשים טובים, ללכת בדרך השם. אז הבעלי תשובה אלו רבותיי, ברוך השם, חוזרים בתשובה, עולים לסירה, מפליגים לכיוון, ליעד, לעולם הבא. עדכן עצמך בפרוסדור, כדי שתיכנס, הטרקלין. אבל יש אנשים רבותיי, שהיצר הרע שלהם קשה ביותר, קשה, קשה. היצר הרע שלהם קשה. הרב חובל צועק, לעלות לסירה, מפליגים, הלאה. צוותך, איזה רב חובל, תן לנו פה ליהנות, אנחנו עכשיו בפנן, תעזוב אותנו. מה לעלות עכשיו? אנחנו בגיל של האש. אני רואה אנשים במיאמי, מה נשמע, בן כמה אתה? יש לו כבר שערות לבנות, 40 ומשהו. מה קורה, מה, איך האישה, הכל? איפה, לא התחתנתי, אחי. מה לא התחתנת? מה קורה איתך? זה אלו שאומרים להם, מתי אתה מתחתן? לאט לאט. לאט לאט. מה לאט? תגידי, מה אתה נורמלי? מה לאט לאט? מה אתה רובוקופ? איך אתה יכול להיות בלי אישה? איך יש דבר כזה? אני לא מבין.
לאט לאט, אני צעיר. בן כמה אתה? 31, זה רק עכשיו הגיל. 31. רבותיי, כל אחד מאיתנו פה ישאל את ההורים שלו. ישאל את ההורים שלו, מתי הם התחתנו? נו? מתי ההורים שלך אלעד כהן הצדיק התחתנו? באיזה גיל? נו, נשים, באיזה גיל ההורים שלכם התחתנו? 20, 18. אמא שלי בגיל 17. אבא שהיה בן 18, 20, רבותיי. אנשים מתחתנים בגיל צעיר. היום? 13 שנה קדימה, אומרים לך, אנחנו... זה מוקדם. זה עדיין מוקדם, על מה אתה מדבר? אז כמו שאמרנו, הבעלי תשובה, הבעלי תשובה, רבותיי, נפלו לתאוות, ליצר הרע, לסטרה אחרה. אבל ברגע שהם חוזרים בתשובה, הבעלי תשובה, רבותיי, הם לא חוזרים בתשובה לבד. הם מחזירים איתם אלפים ורבבות. מאיפה זה? מקום שבעלי תשובה עומדים, צדיקים גמורים לא עומדים. אבל יש כאלו, רבותיי, ששקועים, שקו בתאווה, שקו ביצר הרע. הרב חובל סופר להם, תעלו, זה הדרך הטובה, כדאי לכם. אפילו בעל תשובה, שזכה לחזור בתשובה, הוא מזכה את האחרים. אבל הם מסכנים, הם כל כך שקועים בתאווה וביצר הרע, מה הם אומרים לך? אתה רוצה לקחת לנו את החיים שלנו. למה רוצה לקחת לך את החיים? אתה לא רוצה שאני אלך עם בנות, אתה לא רוצה שאני אצא ביום שבת, אתה לא רוצה שאני אהנה מהחיים, אתה גומר לי על החיים. כביכול, מה הוא אומר? אתה בעצם עושה לי שחור בחיים. לחזור בתשובה זה נקרא דבר מפחיד. אבל רבותיי, התורה הקדושה שלנו השתבח שמו לעד, דרכי הדרכי נועם וכל נתיבותיה שלום. איך ייתכן שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם וכזאת היא חוכמה גדולה, והוא יברא את העולם הזה, חס ושלום, בשביל מה? שיהיה לנו לא טוב? לא ייתכן דבר כזה. הרי הגמרא במנסכת נדרים אומרת, אדם שמרגיל את עצמו לדור נדר, אומרת הגמרא, הוא נקרא רשע. ולא רק זה, אומרת הגמרא, הוא נקרא חוטא. ולכן, כשבית המקדש היה קיים, אומרת הגמרא, מי שהיה עושה נדר, אומרת הגמרא, הוא היה צריך להביא קורבן. למה הוא צריך להביא קורבן? אומרת הגמרא, בגלל שהוא נדר ואסר על עצמו, אסר על עצמו איזה משהו, אומרת הגמרא הקדושה, הוא צריך להביא קורבן. למה? אומר הר"ן, רבנו נסים, דבר מדהים ביותר. חבר'ה, נפסיק עם זה, נו. אומר הר"ן, רבנו נסים, דבר חזק ביותר. אומר הר"ן, לא מספיק מה שהתורה הקדושה אסרה עליך, שאתה אוסר על עצמך עוד איסורים? מה הכוונה? בן אדם עושה נדר, אני אוסר על עצמי דבר שמותר לי. בשביל מה אתה עוצר על עצמך? מי אמר לך לאסור על עצמך דברים שמותרים לך? לכן אומר הר"ן, לך תביא קורבן. למה? אתה חוטא. תראו מה זה התורה הקדושה, רבותיי. אדם שאוסר על עצמו דברים, הוא נקרא חוטא. כי למה? התורה לא רוצה שמה? תסגור את עצמך וחי בהם, לא שימות בהם. לכן לך תביא קורבן. לא מספיק מה שהתורה אסרה, אתה בא ומוסיף על עצמך איסורים. מה זה בא להגיד? שהתורה הקדושה, רבותיי, לא חוסמת את האדם, אלא התורה מנתבת את האדם מה טוב ומה לא טוב לאדם. וזה, רבותיי, חודש אלול. הרב חובל צועק, הקדוש ברוך הוא צועק אלינו, שובו אליי ושובה עליכם. מי שחכם, רבותיי, עולה לסירה, מפליג וזוכה ביום ראש השנה לדברים הכי טובים שיש. אבל מי שהיצר הרע יתגבר עליו, השם ירחם, והוא עדיין שקוע בקליפה, עדיין שקוע בתאווה, אז מה קורה איתו בסוף? הוא ממשיך להיות באותו אי, הוא ממשיך, רבותיי, ליהנות מהחיים כביכול, אבל מגיע השם ירחם, יום החורף, יום הדין הגדול והנורא, ואז השם ירחם, ביום הזה, רבותיי, בן אדם יכול לאבד את כל חיי העולם הבא שלו, כל חיי הנצח נצחים. בשביל מה? בשביל הנאה רגעית. איך אדם, רבותיי, מגיע לכזה דבר? איך אדם מגיע לכזאת הרדמה? אומר בעל האוכס, כלר בחץ קלמשטיין, בספר אלול ימים נוראים. הוא אומר בשם המדרש, כתוב בפסוק, ויפל אלוקים תרדמה על האדם. אומר המדרש, אלקוט שימוני, גם מדרש רבה מביא את זה. שלושה סוגים של תרדמה יש בעולם. תרדמה של שינה, תרדמה של נבואה, ותרדמה של שטות. מה זה תרדמה של שינה? אם הוא אכל צ'ונט ביום שבת ככה, אם הוא אכל חיים מלפני זה, בכלל, במפרום, הוא אכל, רבותיי, איזה ארוחה טובה כזאת ביום שבת, הוא חסיד. במקום שלוש שעות, שש שעות. יש כאלו מחמירים עד מוצאי שבת. עד להבדלה, כן? אז זה נקרא תרדמה. מעזיז אותו, רעידת אדמה, כלום, רדום. כמו לקח איזה סם שינה, כאילו עכשיו רבותיי לפני ניתוח. לא כלום. זה תרדמה אחת. תרדמה של נבואה. מה זה תרדמה של נבואה? כתוב בספר מלכים, שמואל א', שמואל ב', המפרשים מסבירים שהנביאים, איך היו מתנבאים?
מתוך חיזיון לאלי, כמו שמואל. כתוב שאלי היה בבית, במשכן, משכן שילה, ואז מה קרה? אלי היה במשכן שילה, אלי היה שם, ומי הביא את שמואל, נו, בנות יודעות, מי הביא את שמואל למשכן? מי האמא שלו? איך קראו לאמא של שמואל הנביא? חנה. מה היא אמרה? אם הקדוש ברוך הוא יביא לי ילד, אני נודרת נדר, שהילד הזה יהיה מי? להשם יתברך. נודרת את הילד הזה לקדוש ברוך הוא, נדרה אותו. ואז מה קורה? שמואל מגיע שמה, ומה הוא שומע? מישהו קורא לו, שמואל, שמואל. הוא יושן, ואלי יושן. אז אומר לו אלי, לא, זה הקדוש ברוך הוא מדבר איתך, לך תדבר איתו. איך היה הקדוש ברוך הוא מדבר עם הנביאים? מתרדמה של נבואה. ומה זה התרדמה האחרונה, אומר המדרש? תרדמה של שטות. מה זה תרדמה של שטות? קראנו בפסוק שאחד הכללות הקשות ביותר שיכול לקרות לבן אדם יהודי, השם ירחם, זה מה שכתוב בתורה. יקח האלוהים בשיגעון, בעיוורון ובתימהון לבב. אומר רש"י, מה זה תימהון לבב? אוטם הלב. אוטם הלב, רבותיי, זה שהלב אטום, חתום, סתום, בלום, לא שומע, לא רואה את האמת, לא יודע את האמת, ונשאר בשלו, השם ירחם. וזה נקרא, רבותיי, רבותיי, דבר מכריע ביותר, תרדמה של שטות. בן אדם יכול לחיות בעולם הזה, והוא נמצא בסוג של כישוף. הוא ממש נקרא מקושף. אדם שמקושף, מפנטים אותו. אדם שמאופנט, הוא לא, אין לו דעת, הוא לא יודע מה הוא עושה. ככה אדם, רבותיי, יכול לחיות 30, 40 שנה, 60 שנה, 70 שנה, אבל מה קורה לו בעצם? מאופנט. הוא נמצא, רבותיי, בתרדמה של שטות. הוא יושן. פשוט מאוד, הבן אדם יושן. איך ייתכן דבר כזה? זה נקרא, רבותיי, יקח האלוהים בשיגעון, בעיוורון, בתימהון לבב. אבל בחודש אלול, זה הזמן, זה הסגולה, זה העת רצון של האדם היהודי, מי שרוצה באמת לבוא להתקרב לאבא שבשמיים. זה הזמן, רבותיי, להתחזק דווקא בזמן הזה. הרי טוב, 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 אדוני, טוב אדוני לכל ורחמיו על כל מעשיו, הקדוש ברוך הוא הרי אוהב אותנו. הרי אם נחשוב לפי המציאות, לפי החטאים שאנחנו עושים בדור שלנו, אנחנו מזמן, לפני כמה גלגולים כבר היינו צריכים להיעלם, להימחק מהעולם הזה. אז זה רק מראה לנו כמה הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו. כי לפי האמת, לפי כל החטאים והעבירות שאנחנו עושים בדור הזה, היינו מזמן, כבר היום היה צריך להיות לנו חולות, ממזמן, ממזמן. היא שאלה בעצם, מה זה הקונפליקט הזה? למה הקדוש ברוך הוא הביא אותנו לדור הזה, ושם אותנו בכזה דור עם כזה פיתויים וניסיונות, ויצר רע כזה קשה, אתה מבין? זה בעצם השאלה. זה באמת שאלה מאוד מעניינת, והספר הכי קשה שהיה לי לכתוב בכל העשר שנים שכתבתי ספרים, שהשם זיכה אותי לכתוב, הספר הכי קשה שהיה לי לכתוב זה הספר שנקרא ספר הבחירה. מה זה הספר הזה? ספר הבחירה זה בעצם הספר שמדבר על הקונפליקט הזה. ריבונו של עולם, תראה איפה זרקת אותנו, לאיזה דור. פעם בן אדם היה רוצה להתחיל עם בחורה לפני 20 שנה, הוא היה עושה תוכנית של צהל. תוכנית של צהל הוא היה עושה. הוא אומר לה, תגידי לי מה שעה. בשביל להתחיל איתה, הוא אומר לה, תגידי לי מה שעה. ככה היו פעם מתחילים עם בחורות לפני 20 שנה. מה שעה? היום איזה מה שעה? אין זמן, חבל על הזמן. איזה מה שעה? אני זוכר, הייתי בשיעור באילת. אז הגענו ב-12 וחצי, הלכנו לאכול פיצה בביג אפל. אנחנו יושבים שם 4 אנשים. פתאום מגיעים שתי בנות מאחורה, וכנראה היו שם גם שתי גברים או 3 גברים מאחורה. היי, מה נשמע? בסדר. איפה אתם? פה, איך זה נקרא? אכסניה למעלה. בא לכם שנבוא? אמרתי, שמע ישראל. מה בא לכם שנבוא? מה זה ככה? כזה מהיר? מה? מה זה בא לכם שנבוא? כאילו, מה קורה פה? אמרתי, עכשיו הייתי בשיעור צעקות, זה שמירת הברית, זה... האם, בא לכם שנבוא, כאילו מה, זה כזה מהיר בחוץ? אמרתי, השם ירחם. כנראה באתי לאכול פיצה בשביל לשמוע אותם. רבותיי, זה המציאות. המציאות היום שבן אדם לוקח פלאפון. אנחנו מהשבק, אתם יודעים, השבק מעודכן בכל מה שקורה. תלמידים שלי בכל העולם מעדכנים אותי מה שקורה. אנשים שחיים בין הגויים. יש אפליקציה, בן אדם מוריד אפליקציה. הוא כמו גדקסי. היצר הרע היום בהישג יד. זה מטורף. איפה היו דברים כאלו בעולם? אז בעצם השאלה פה היא באמת חזקה. מה הקדוש ברוך הוא, איפה הבאת אותנו? מה זרקת אותנו בדור הזה? בדור כזה של תומה, כזה של סתרה אחרה, שכביכול, כביכול, לפי מה שאת אומרת, אין בחירה. נכון? יפה, זה באמת נכון.
נכון. מה זה חולה בנפש? חולי הנפש כחולי הגוף. חולי נפש זה לא בן אדם שהשתבשה עליו דעתו בגלל שהוא חולה נפש והוא פסיכופת. חולי נפש זה שהנפש חולה. מה זה נפש בריאה? נפש בריאה, אתם רוצים לדעת מה זה נפש בריאה? אם אדם רוצה לדעת אם הוא בריא או חולה בנפשו? האמונה שלנו זה התורה, זה היהדות. התורה אומרת לך, אסור לעשות זרע לבטלה. התורה אומרת לבחורה, אסור ללכת בפריצות, מחטיאה את הרבים. התורה אומרת לא לחלל שבת, התורה אומרת הרבה דברים. זה התורה. השכל אומר, תשמור את התורה. אתה יהודי, אתה מאמין, באת לעולם הזה כדי לקיים את התורה. הגוף שלך אומר לא, הגוף אומר בשביל מה אתה לעולם הזה? ליהנות. תאכל, תשתה, אולי מחר תמות, לא? לך, תהנה מהחיים, תעשה פן. אז מה קורה? יש קונפליקט בין הנשמה לבין הגוף. אוי לי מיצרי, אוי לי מיוצרי. אם אדם בריא בנפשו והנפש שלו היא החלק הרוחני, היא זה הבעל הבית, היא שולטת, אז היא אומרת מה לעשות. אז הגוף יכול להגיד עד מחר מה הוא רוצה. אני בעל הבית, אני אומר מה לעשות, הנפש בריאה. אבל כשהנפש לא בריאה והנפש חולה והתאוות קשים ביותר, ואדם נכשל ביסורים שהשם מרחם חייבים עליהם איתה וכך עת וקריטות, ואדם יכול לאבד את כל חיי העולם הבא שלו בשביל הנאה אחת, רגעית, אז הנפש בעצם לא בריאה. אבל השאלה פה היא רבותיי עמוקה, קשה ביותר. וזה זה הספר הבחירה ששאל אותי בן אדם, כמה אנשים שאלו אותי, אנשים שהם בעצם הומואים. אנשים שהם הומואים שואלים את השאלה הזאת. הרי לכאורה הם טוענים שמה, הם נולדו אימה, עם תאווה ונטייה להיות, הם גברים. מה הוא אומר בעצם? הוא אומר, הקדוש ברוך הוא ברא אותי בעולם הזה מההתחלה של הלידה, איך הוא ברא אותי להיות מה? להיות ללכת עם גברים. זה לא יכול להיות. למה זה לא יכול להיות? הרמב״ם כותב בהלכות תשובה. איך אפשר לבוא לומר שהקדוש ברוך הוא ברא את האדם עם טבע ונטייה למשהו מסוים, והוא מצווה אותו בתורה, עשה כך ואל תעשה כך. מה אתה מצווה אותי? אל תעשה כך. מה אתה מצווה אותי? לא לשכב משכב זכר. הרי אתה בראת אותי מתחילת בריאתי, חס ושלום, ללכת ולהיות כמו גבר. אז אם הקדוש ברוך הוא בראת אותי מתחילת בריאתי ללכת ולהיות, השם ירחם, הומו, וללכת עם זכרים, אז איך אתה מצווה אותי בתורה לא לעשות את העבירה הזאת? אומר הרמב״ם, השופט כל הארץ לא יעשה משפט? מה, אתה אומר שהקדוש ברוך הוא חס ושלום טיפש? בורא עולם, ברא את העולם הזה בכזאת חוכמה, כזאת גלקסיה נפלאה, שהרמב״ם אומר, אדם רק יצא החוץ, יראה את הכוכבים, יראה את השמש, את הירח, יתבלבל כולו. איזה פלא עצום. הנה, פעם האחרונה שהייתי בקווינס, ירדתי מהמשרד של תלמיד שלי, אני רואה את הגויים עם טלסקופ. זה נקרא טלסקופ זה? שאתה רואה מה קורה בכוכבים? טלסקופ. הם סקנים מפחדים, יודעים, מתי שיש ליקוי חמה, צריכים לבוא עליהם מכה, הם אומרים, בוא נראה מה קורה, אולי יזוז ימינה, שמאלה, שלא יבוא עלינו מכה. אז התלמיד אומר לי, הרב, בוא נלך לראות מה הם עושים. הלכתי, ראיתי באמת, אתה רואה, השתבח שמו, אתה רואה את השמש כזאת קטנה, כל הירח כיסה את השמש. פעם אחרונה, מתי היה בארצות הברית כזה דבר? לפני 99 שנים. פעם אחרונה. הנה, אחרי כמה ימים, מה קרה להם ביוסטון? שם ירחם. כל נזקים של מיליארדים, דולרים. לא שקלים. מיליארדים, זה פי ארבע, אתם קולטים. מיליארדים, זה כמו מלחמת העולם. ומה? בסערה אחת של טורנדו. הנה, אחרי שהיה מה שהגמרא אומרת, זה קרה. רבותיי, איך הגענו לסיפור הזה עכשיו? דיברנו לפני זה, מה? לא, אתה כבר הרגע רחוק. עכשיו, מה דיברנו בפעם האחרונה? על הבחירה. אז הם טוענים שבעצם אין להם בחירה. אז אם הקדוש ברוך הוא ברא את כזאת גלקסיה, כזאת חוכמה נפלאה, מה, הוא עברה אותך עם יצר הרע לעשות עבירה, ואתה יכול להגיד, אני לא יכול להתגבר על היצר הרע? אז אומר הרמב״ם, לא ייתכן להגיד כזה דבר. השופט כל הארץ לא יעשה משפט. בוודאי שאם בורא עולם ברא אותך בדור כזה, בניסיונות כאלו, בפיתויים כאלו, בוודאי ובוודאי שאתה יכול לעמוד בניסיונות. כן, אתה יכול לעמוד בניסיונות. וזה בעצם מה ששאלת. אז נכון, הקדוש ברוך הוא הביא אותנו לדור כזה מלא בפיתויים וניסיונות, מלא ביצר רע קשה ביותר, אבל הקדוש ברוך הוא אומר, כן, אתה יכול לעמוד בניסיון הזה. אתם יכולים לעמוד בניסיון הזה. איך אנחנו יכולים לעמוד בניסיון הזה? הרי הפיתויים והניסיונות הם בלי סוף. הפיתויים והניסיונות הם קשים ביותר. וזה רבותיי, כל הסוגיה הזאת זה ספר של 280 ומשהו עמודים, התשובה לשאלה הזאת. זה ממש תשובה ארוכה ביותר. אנחנו נגיד את זה בסוף. כי הרי לפי הרמב״ם זה איסור דאורייתא.
אישה שהולכת עם אישה, זה איסור דאורייתא. לא תעשו, כי תועבת מצרים, לא תעשו. זה גם איסור דאורייתא. גבר וגבר זה איסור דאורייתא, וגם אישה עם אישה זה איסור דאורייתא. כן, מעשה ארץ מצרים, לא תעשו, הרמב״ם כותב את זה בהלכה. אצל הגויים זה אחד משבע מצוות בני נוח אצל גבר. עכשיו לוקחים איזה אחד, ג'ו. אומרים לג'ו, לך תשכב עם ג'וני, כן? ג'ו, לך תשכב עם ג'וני, אם לא אנחנו הורגים אותך. ג'ו צריך להגיד, kill me, תהרגו אותי. אני הולך עם ג'וני. למה? זה יארג ועל יעבור אצל הגוי. אתה שומע? יארג ועל יעבור אצל גוי. למה? זה אחד משבע מצוות בני נוח. אומר ספר החינוך, הוא חייב למות ולא לעשות את העבירה. אם לא יתבעו אותו בשמיים. גוי. יהודים? מה זה זה? קפיצה חופשית בנג'י, מקומה 100. איך? ופה השם מרחם. רבע מיליון איש הולכים ברחובות עם דגל. אנחנו... רבותיי, השאלה שהיא שאלה זה שיעור של שעה וחצי לפחות. אנחנו נשמור את זה לסוף קטע קטן מהמסר של השיעור. אבל... לא, לא, זה המסר של השיעור. זה המסר של השיעור, אבל נחזור למה שדיברנו. התרדמה הזאת שאדם מגיע אליו, תרדמה של שטות, שאדם מגיע אליו בעיקר, זה מאבון פגם הברית, שזה נקרא אבון זרע לבטלה, ואצל הבחורות זה אבון הפריצות, שבעצם זה עיקר הסיבה שמביא את הגברים לחטא של זרע לבטלה. ולמה אנחנו בעצם בארגון מדברים רק על שמירת הברית? כמובן אנחנו מוסיפים פה שם תבלינים, אבל בן אדם, רבותיי, יש לו כל כך הרבה מצוות, מעשים טובים לעשות בדור שלנו, בתורה, ביהדות בכלל. עד שבן אדם בא להתחזק באיזה משהו, והוא נופל בפגם הברית, ברגע שהוא נופל בפגם הברית, הוא פשוט מטמא את רמח איבריו שסגידיו. כל הגוף שלו נהיה טמא. ולמה? פרשת השבוע, איזה פרשה אנחנו קראנו בה בכנסת? נו? כי תצא למלחמה. מה התורה? מה התורה הקדושה אומרת? יום שבת, אחרון, מה היה? כי תצא למלחמה. התורה הקדושה אומרת, רבותיי, ונשמרת מכל דבר רע. ועוד אומרת התורה, לא יראה בך ערוות דבר, ושב, נו, מאחריך. מה פירוש שב מאחוריך? אם אתם, עם ישראל, מתנהגים בהתאם למה שקיבלת על עצמכם בגיל 8 ימים, שזה הברית מילה, שזה לשמור על ברית הקודש, ואצל בת ישראל זה הקדושה והצניעות, אז מה הקדוש ברוך הוא אומר? אני מלפניך. מה זה מלפניך? אני מדריך אותך, אני אומר לך מה לעשות, אני מכוון אותך, אני אתן לך להגיע לתכלית שלך בעולם הזה בתור יהודי, בתור יהודייה. והתקיים בך הכתוב, ונשמת שדי תבינם. אומר בעל תארת הקודש רבי אהרן רטה, כשבן אדם שומר על הקדושה, על היסוד, ובת ישראל על הצניעות, הנשמה שלו, שזה בבחינת שדי, מה היא עושה לו? נותנת לו להבין מה התכלית שלו בעולם הזה בתור יהודי. בשביל מה הוא בא לעולם הזה? מה הוא צריך לעשות? למה? כי הקדוש ברוך הוא והשכינה הולכים לפניו. כל זה אם האדם לא מגלה את הערווה, אם האדם לא פוגם בקדושה שלו. אבל אומר רש"י, אם חס ושלום ויראה בך ערוות דבר, אומרים חז"ל הקדושים, חס ושלום אתם הולכים בפריצות, חוטאים במה שקשור לערוות דבר, לכל מה שקשור לפגם הברית, לזרע לבטלה, משכבי ביאה אסורים, ושב מאחוריך. כביכול, הקדוש ברוך הוא מתנהג איתכם בבחינת ואסתר אסתיר פניי מכם ביום ההוא. מה זה אסתר אסתיר, רבותיי? שבן אדם יש לו אסתר פנים, ברוחניות, בגשמיות. בן אדם לא יודע מה הוא רוצה לעשות בחיים שלו. פה סגור לו, פה המזל סגור, פה חתום, הכל קשה. היצר הרע מפיל אותו עוד יותר ועוד יותר. למה, רבותיי? בגלל שהוא פגם בברית הקודש. זה, רבותיי, הדבר שעושה לאדם חסימה בכל החיים שלו. אומר בעל הרוקח, אחד מרבותינו הראשונים, שיש קבלה ממשה רבנו מהר סיני, קבלה בידינו, שאדם שחוטא באיסור זרע לבטלה ולא חוזר בתשובה, כמובן אם עושה תשובה, מקום שבעלי תשובה עומדים, צדיקים ומורים לא עומדים, אבל אדם שחוטא באיסור זרע לבטלה, פוגם בברית וכל מה שקשור לפריצות ועריות, קבלה בידינו ממשה רבנו, יהיה לו זהב בידיים, זהב, זכה בזהב, כן? אומר בעל הרוקח, יהפוך להיות לו נחושת. למה? מרוב שהוא מקולל. בכל מה שהוא עושה, יהיה לו כללה בכל מה שהוא עושה. הרבה אנשים יכולים להיות עשירים גדולים, להצליח בחיים שלהם,
להגדיל אופקים, ברוחניות, בגשמיות, לא משנה במה. יש, אין אני אלא בדעת. יש אדם שהתפקיד שלו פה להיות עשיר ולתמוך בתורה, לזכות הרבים. יש אחת שכל היום ללמוד תורה. יש אחת צריכה להיות כל היום לחזק את הרבים. אחת לדאוג לבעלה, כל בן אדם לפי מה שהמהות שלו. אם בן אדם שומר על הקדושה, אז השכינה מלווה אותו, מדריכה אותו. אבל אם חס שלום בן אדם פוגם בברית, בקדושה, בחוסר הצניעות, מי מלווה אותו? הסתרה אחרה. היא מדריכה אותו. ואז בן אדם, רבותיי, שקוע בתרדמה. בן אדם מנסה לחזור בתשובה. הוא לא יכול לחזור בתשובה. למה? כי השם מרחם. הרמב״ם כותב בהלכות תשובה. נקרא לכם את הלשון שלו. יש עבירות מסוימים שמכניסים כל כך את בורא עולם, שזה כל כך מכניס את בורא עולם, שבורא עולם כל כך כועס את זה שהוא אומר, בלק, בלק, כן, בלק ובילם, הגויים האלו יודעים את הסוד הזה. אלוקיהם של ישראל שונא זימה. למה אתה לא אומר את זה על עבירות אחרות? אלוקיהם של ישראל שונא מחלל השבת. אלוקיהם של ישראל שונא קמצנים. אלוקיהם של ישראל שונא גאווה. לא, אלוקיהם של ישראל שונא זימה. מה, שונא? להגיד לקדוש ברוך הוא, שונא, מה, הוא בן אדם? בורא עולם. הוא מנהל כל הגלקסיה, מחיה את כולנו, ואתה מחיה את כולם. צבא השמיים לך משתחווים. הוא נמצא בקרביים, במעיים, בכליות שלנו, הכל. מחיה את כולם. בורא עולם שונא. מה, אנחנו, מה זה, בני אדם? אלוקיהם של ישראל שונא זימה. אין לך דבר, אומר זוהר הקדוש, שהקדוש ברוך הוא מקנה, קנאי עליו, כמו אבון פגם הברית. וברגע שלא מקנים על הברית, אומר הזוהר, הקדוש ברוך הוא שולח חרב נוקם את נקם ברית, לעשות צרות בעולם, השם ירחם. זה הדבר היחידי שברוע העולם אומר הזוהר הקדוש מקנה עליו, שנאמר, והבאתי עליכם חרב נוקמת, נקם ברית. וזה פחד פחדים הדבר הזה. זה העבירה, אומר הרמב״ם, אחד מהדברים שמכניסים את ברוע העולם הכי הרבה. ואז מה קורה? אומר הרמב״ם בהלכות תשובה. הרמב״ם כותב בהלכות תשובה. ויש עבירות שיעשה אותם האדם, שהחטא הזה, העבירה הזאת כל כך קשה אצל בורא עולם, שמה העונש שלהם? העונש שלהם, מה יקרה, מה יעשו לבן אדם הזה? ימנעו ממנו לחזור בתשובה באמת. אומר הרמב״ם, יש דברים שמכניסים כל כך את בורא עולם, שהעונש שנפרעים על העבירות כאלו, אפשר שיחטא אדם חטא גדול, כך אומר הרמב״ם, שהעונש, מה מגיע? לא איסורים, לא בעיות, לא פרנסה, לא, שום דבר. הכל טוב, אחי, תהנה. תבלה מהחיים שלך, עושה מה שאתה רוצה, זה לא עונש שלך. מה העונש שלך? שיסתמו, יחתמו לך את הלב, שם ירחם, לא לדעת מה, לחזור בתשובה. אוזנה וכבד ולבלה בשע, כך אומר הנביא. שם ירחם. זה אומר הרמב״ם, הנקמה הגדולה ביותר שיכולה להיות לנשמה יהודית. ואם תבוא ותגיד, מי אמר שזה העבירה הכי קשה בתורה? שולחן ערוך, מרן כותב, אבן העזר, סימן כף ג', אומר, מרן השולחן ערוך, תשמעו רבותיי, הלכה למעשה. אומר מרן השולחן ערוך, אסור להוציא שכבת זרע לבטלה. ואבון זה חמור מכל העבירות שבתורה. שאלו שחוטאים באיסור זרע לבטלה, עליהם נאמר, ידיכם דמים מלאו וכאילו הרג את הנפש. פירוש, אומר הזוהר, אדם שעושה זרע לבטלה, יותר גרוע ממי שבן אדם רוצח. למה אומר הזוהר, זה רוצח בני אדם, וזה קטיל, הורג את הילדים, את הבנים שלו, את ההמשכיות שלו, שבשביל הילדים האלו צריכים לבוא, מה הגאולה והמשיח ואליהו הנביא. ואדם שפוגם בברית, מעכב את המשיח, מעכב את הגאולה. במקום לעשות את זה במצווה, עם אישה, בפריה ורבייה, מה הוא עושה? זה לבטלה. ואין משיח בן דוד בא, עד שיכלו הנשמות שבגוף. איזה גוף? בפרגוד, באימא, בשכינה, שם הנשמות של כל אחד מאיתנו בא משם. אז שבן אדם עושה זרע לבטלה, הוא מושך את הנשמה הזאת, הוא לא מכניס את זה בנקבה, באישה, במצווה, אז היא תלויה באוויר. עד שכל הנשמות האלו שנמצאים באוויר לא חוזרים ונכנסים בפריה ורבייה בילדים, אין משיח בן דוד בא. הגאולה מתעכבת, רחמנא ליצלן. וזה מה שאומר רבנו עובדיה בחזון עובדיה, שהוא כותב בהגאות, בהלכות יום כיפור. הוא אומר שהגמרא אומרת ששאל רבי יהודה, את אליהו הנביא, מדוע המשיח לא בא? הנה עם ישראל, כולם בגדים לבנים, חזרו בתשובה, ראש השנה, כיפור, תפילות, חטאנו לפניך, רחום וחנון. אמר, בגלל שיש כמה בתולות עכשיו ביום כיפור, ששכבו עם גברים, זה הסיבה שהמשיח לא בא. זה הסיבה? זה הסיבה, בגלל ששתי בנות חטאו עם גברים פה, בעיר הזאת, בנהרדיה, זה הסיבה שהמשיח לא בא? כן. למה? כי זה פגם הברית. זה זרע לבטלה.
זה כל מה שמעכב את המשיח ואת הגאולה. הדברים האלו, רבותיי, חמורים ביותר. ולכן, ברגע שבאדם חוזר בתשובה מהעבירה הזאת של פגם הברית, של חוסר הצניעות, הוא עולה בעלייה חדה, בלי ימינה, שמאלה, בלי בלבולים, בלי ספקות. אדם שמתחיל, רבותיי, לשמור על הקדושה של היסוד, בת ישראל, שמתחילה ללכת בצניעות, למסור נפש, ללכת בדרכי האימהות הקדושות, בדרך האמיתית, הוא מתחיל לחזור בתשובה, הוא עולה במעלה גדולה ביותר, הוא מתחיל לראות את האמת. הדברים הכי קשים שהיו נראים לו, שקשה לעשות אותם, אין, בשבילו זה הדבר הכי קטן. אני זוכר שזו בחורה אחת מאשדוד, גרה באזור ד', היא כתבה לנו מכתב, היא קראת הספר הזה, עולמה של אישה. פה כולם קיבלו את הספר? כבר, עד בעדה שנשלח לכם עוד ותחלקו. הספר עולמה של אישה, בחורה קרא אותו. הספר הזה, איך כתבנו אותו? הייתה איזה בחורה אחת באשקלון, אתה מכיר אותה. הבחורה הזו שאלה אותי 12 שאלות. אתה יודע שבחורה מתחילה לשאול, לא שואל שאלה. שאלה, 2, 3, ואז מגיע כבר ל-12 שאלות. אומר לי, למה אסור חבר וחברה, למה אסור חבר וחברה בים? שאלה טובה. למה אסור זה? למה אסור זה? איך זה? ומה זה? אמרתי, תשאלי, תשאלי. כל השאלות שלה לקחנו אותה, ועשינו ספר עולמה של אישה. כן? בזכות הבחורה. הנה, מקום שבעל התשובה עומדים, צדיקים ומורים לא עומדים. רבותיי, הספר הזה, הבחורה הזאת, ביום שבת, קיבלה אותו, והגננת של האח שלה הקטן בגן שם, הגננת אהבה את הספר, לקחה, אתה יודע, היא לא מביאה ספר, מביאה צלופן, פרחים, איך זה נקרא, פרחים יבשים ככה. היא עושה את זה, חבל על הזמן, היא בחורה משקיעה, לא, יאללה, קח לך, שלום. עושה את זה כמו שצריך. זה נראה כמו מתנה של $100, לא של כמה שקלים. הבחורה הזאת, רבותיי, קראה את הספר, היא כתבה לי ככה במכתב, אני התרגשתי. היא קראה את הספר ביום שבת, 4 שעות סיימה אותו. 4 שעות, סיימה את כל הספר. מוצאי שבת, לקחה את כל הארון בגדים, שמה את הכל בשקים של זבל, הלכה על היער, שרפה את כל הבגדים. ברגע אחד השתבח שם עולד. איפה יש דברים כאלו? זה רבותיי, ברגע שבן אדם מגלה את האמת, אדם שדובק בדרך האמת, בהקדוש ברוך הוא, בנו באש ובמים, קופץ כמו הצפרדעים אצל פרעה במצרים. רבותיי, זה יהודי. ברגע שיהודי, רבותיי, מגלה את האמת, הוא הולך עליי עם השם יתברך, לא מתבלבל. אין משפחה, משפחה, מה יגידו משפחה? מה זה מה יגידו משפחה? הרמב״ם כותב בספר מופת הדור, שוט, פאר הדור, הוא אומר, אם עכשיו יבואו אנשים חולים, לא בריאים, ויהיה קבוצה של אנשים בריאים, יבואו אנשים החולים ויגידו לאנשים הבריאים, רבותיי, אתם לא בסדר. למה אנחנו לא בסדר? מה, אתם לא רואים פה כולם חולים? כולם חולים פה. איך אתם בריאים? תראו, אתם בודדים, כמה יחידים בודדים, כולכם בריאים. אתם לא נורמליים. ומה, אנחנו לא, אנחנו לא נורמליים, אנחנו בריאים, מה אתה רוצה? זה לא הולך ככה, רבותיי. 80% פה מהעיר, כולם חולים, גם אתם צריכים להיות חולים. אומר הרמב״ם, שוטה, מי יגיד דבר כזה? אומר הרמב״ם, ככה זה בעצם אנשי העולם. אנשי העולם שחולים בתאוות, ביצר הרע. מה הם רוצים? שאנשים שהם בריאים והולכים בדרך האמת, מה הם יהיו? שגם הם יהיו חולים. מה, אתה משוגע? השתגעת? חזרת בתשובה? מה השתגעת? תגיד לי, אם אתה נורמלי? אתה חולה בנפש שלך. אני בן אדם ששולט על עצמי. ברוך השם, חי בקדושה, עובד את השם, מפרנס את המשפחה, חי בכבוד. יש לי את הדרכים שלי, אני עובד את השם, אני בן אדם בריא. אז יבוא בן אדם חולה, יגיד לך, אתה חולה, והוא בעצמו חולה. אומר, בוא תהיה חולה כמוני, אתה תלך ותשמע לו. זה לא נורמלי. מי שרבותיי מגלה את האמת, חייב לצאת עם המקפצה הזאת בחודש אלול, ולחזור בתשובה עם אבא שבשמיים. ואיך בן אדם עושה את זה, רבותיי? גם שהוא נמצא בחושך. וזה החלק השני שלמדנו מהאי הזה בלק ג'ורג'. מה למדנו? אחרי 10 דקות רבע שעה, נחזור לסיפור שאמרנו בהתחלה, מה קרה אחרי רבע שעה? אחרי כל החושך, באו כל הגויים, הקיפו אותנו, מה קרה אחרי רבע שעה? פתאום כל הענן והערפל והכבד והרוח שערה הזאת נעלמה. נהיה שמש, מים מבצבצים, וואי, איזה יופי, שתבח שמו, מקום נפלא ביותר. רבותיי, כל הגשם, כל הערפל, הכל נעלם, הכל נהיה יפה, אנשים התחילו להפליג בסירה, בספינות, כל הגויים, ברוך השם, עזבו אותנו שם, כל הקליפות, התחילו להיעלם מאיתנו, ואנחנו חוזרים לסירה. זה רבותיי, המשל החיים שלנו. בן אדם בא לעולם הזה, לאי הזה, שקע בתאוות, שקע ביצר הרע, עשה עבירות חמורות, חטאים גדולים ביותר. מה היצר הרע רוצה לעשות? לייאש אותו. אומר, תראה, נפלת, חטאת, פגמת, הגעת למקומות שפלים ביותר. מה תעשה? תמשיך ליהנות, בין קומות בסתרה אחר. לא נכון. אדם צריך לחכות, רבותיי, בסבלנות גדולה. למה? עוד כמה רגעים,
יצא השמש, פתאום הכל יהיה בהיר, פתאום הכל יהיה בוהק, פתאום הקדוש ברוך הוא יאיר לך את העיניים, איך לחזור בתשובה, איך ללכת בדרך השם, תחכה קצת, סבלנות. וזה רבותיי המעלה של עם ישראל. ולכן הגמרא אומרת, שמה ההבדל בין עם ישראל לבין הגויים? הגויים סופרים לפי מה? לפי? נו? החמה, נכון? הגויים סופרים לפי החמה. יהודים סופרים לפי מה? לפי הלבנה. היהודים סופרים רבותיי לפי הלבנה. למה רבותיי יהודים סופרים לפי הלבנה? ראיתי היום דבר חזק ביותר. הגמרא אומרת שדוד המלך נמשל לירח. כך אומרת הגמרא הקדושה. למה? כי בבריאת העולם בא הירח, בא הלבנה, ואמרה לה הקדוש ברוך הוא, אי אפשר לשתי מלכים שימשלו במה? בכתר אחד. מה אמר הקדוש ברוך הוא? לכי ותמעטי את עצמך. הלכה הלבנה וקטינה את עצמה. אמרה הלבנה לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, בגלל שאמרתי לך, אי אפשר שתי מלכים ימשלו בכתר אחד, הלכת ומעט אותי, מה הקדוש ברוך הוא? תשלחו לדורון מתנה. מה הדורון של הקדוש ברוך הוא שלח מתנה? שעם ישראל יספרו את מה? את השנה לפי מה? לפי הירח. ירח ומועדים. ומה עוד? כל הצדיקים יקראו על שם מי? על שם הירח. דוד הקטן, שמואל הקטן. מי זה שמואל הקטן? זה לא קטן. שמואל הקטן, הגמרא אומרת, היו בקיאים לו כל שבילי השמיים, כל מערכת הכוכבים, כל הגלקסיות. הוא היה בקיא בכולם, בלי טלסקופ. כמו כף היד שלו, אומרת הגמרא, היה בקיא בכל כוכבי השמיים, שמואל הקטן. על מי נקרא שמואל הקטן, אומרת הגמרא? על הירח. דוד. דוד היה הקטן מכל האחים שלו. דוד הקטן. מי זה דוד? דוד מלך ישראל חי. מאיפה יבוא המשיח, רבותיי? דוד? דוד המלך. דוד מלך, מלך ישראל. דוד מלך, מלך ישראל. נו? זה של אשכנזים. של הספרדים זה דוד. זה שלנו. סליחה. חי, חי ו... נו? אוי, דוד מלך ישראל, חי, חי וקיים. דוד מלך ישראל, חי, חי. מה אנחנו אומרים בסוף ברכת הלבנה? נו? דוד מלך ישראל, חי. ומה אנחנו אומרים בסוף? שלום עליכם, שלום. אני רוצה לשאול אתכם שאלה. בואו נראה מי יודע תשובה. מי שיודע תשובה, אשרי ואשר חלקו. מה זה שלום עליכם? מה זה קידוש? קידוש תעשה ביום שישי בבית. למה אנחנו רבותיי בקידוש הלבנה אומרים שלום עליכם, שלום עליכם, שלום עליכם, בכבוד. מישהו רוצה להגיד תשובה? גם בשידור חי. שידור חי פה. רוב מצלמות לא רואים אנשים. כן. מישהו רוצה להגיד למה אומרים שלום עליכם? מה זה קידוש? למה אומרים שלום עליכם? מי יודע? כמה זמן אנחנו אומרים ברכת הלבנה? לד הצדיק. בין כמה אתה שתחיה על 120? 29? כמה זמן אתה אומר? ברוך השם, יש שאתה צעיר. כמה? 20 שנה. למה אתה אומר שלום עליכם? שלום עליכם, למי? אני יודע שהייתי קטן, שאומרים שלום עליכם, אומרים שלום עליכם לבן אדם שנמצא מולך, זה מה שאני יודע. בתמימות, זה מה שאני זכור לי. שלום עליכם, שם השם, אבל אתה מברך בן אדם, שלום עליכם, שלום. שלום עליכם, תגיד ביום שישי בלילה, בקידוש של שבת, לא בברכת הלבנה. ויוסף, מה אתה אומר? מה זה שלום עליכם? שלום על כולם, זה מה שאנחנו יודעים. אומר הרי הקדוש, הנה רבותיי, תשמעו, גם בשידור חי, תשמעו חידוש. ותקבלו את זה, זה הכוונה. למה אומרים שלום עליכם? הנה, מי לנו כרבנו ארי? אומר רבנו ארי שהקדוש ברוך הוא, בגלל שהוא עשה עונש ללבנה, שהלכה ומתה את עצמה, אמר הקדוש ברוך הוא, לכו תשלחו דורון מתנה ללבנה. מה זה הדורון הזה? ברכת הלבנה. אז מה אנחנו אומרים? אנחנו אומרים שלום עליכם, למה? כדי לפייס את הלבנה על מה שנעשה בבריאת העולם עם השמש. אז הקדוש ברוך הוא שולח לך, שלום עליכם, שלום עליכם. הקדוש ברוך הוא שולח לך עכשיו פריסת שלום להגיד לך שהוא מוסר לך שלום עליכם. זה רבותיי, מה אומר הרי הקדוש? למה אומרים שלום עליכם? במה? בברכת הלבנה. זה רבותיי דבר נפלא ביותר. אבל למה הירח, בעצם דוד המלך נקרא ירח? כך אומרת הגמרא. דוד המלך אומרת הגמרא נקרא ירח. שנאמר, כיסו כשמש נגדי כירח יקון עולם. למה עם ישראל מונים ללבנה, דוד המלך נקרא ירח, צדיקים נקראים ירח. רבותיי, אפשר להגיד חידוש גדול ביותר. למה רבותיי? על מה? ירח מסמל על רגש. מלכות. כי הוא מהיר, זה קרוב התשובה. אבל רבותיי, תשמעו, נפלא דבר חידוש ביותר שהשם זכה אותי לחשוב. מה השם שלך? הרצל הצדיק, תשמע הרצל היקר. השמש, כל השנה, איך היא נמצאת? באיזה מצב של מה? פול. כל הזמן מהירה, השמש תמיד חזקה.
הירח מה יש לו? פעם הוא גדול, פעם הוא מאמצעי, פעם הוא קטן. רבותיי, תשמעו איזה יסוד גדול. הקדוש ברוך הוא אומר, מי נקרא צדיק אמיתי? מי נקרא אוהב השם אמיתי? מי נקרא יהודי או יהודייה שבאמת אוהבים את הקדוש ברוך הוא? לא בן אדם שתמיד נמצא מתי במצב של גדלות. לא תמיד שהירח מלא, אלא גם שהירח הוא חצי, גם שהירח הוא קטן, גם בזמן היצר הרע, גם בניסיונות, גם שקשה לך. דוד המלך רבותיי, אלו הרבה יצר הרע, עם בת שבע, עם אביגיל, עם כל האלו שבאים להרוג אותו, שאול המלך, ניסיונות, רדיפות. אבל דוד המלך, מה הוא אומר? כוס ישועות אשא, שם השם אקרא. מה הוא ממשיך ואומר? צרה ויגון אמצא, ובשם השם אקרא. לא רק כוס ישועות אשא, לא תמיד שהכוס מלאה, לא תמיד שיש לי חשק, התלהבות לעבוד את השם יתברך, לא. גם שצרה ויגון אמצא, גם ביצר הרע, גם בנפילה, גם בפיתויים, גם שאתה כמו ירח קטן, אתה למטה בשפלות, שמה, פוגם בבריד, נפלת, ויצר הרע, אנשים כותבים לי כל יום בוואטסאפים, באימיילים, הרב, נפלתי, אמרתי לו, תקום, אין דבר כזה להתייאש, אבל השם לא אוהב אותי, חס ושלום, איך אפשר להגיד השם לא אוהב אותך? השם לא אוהב אותך, היה לוקח אותך ממזמן, למה הוא משאיר אותך בעולם? הרי מה הראיה רבותיי שהשם אוהב אותנו? אם השם השאיר אותנו בעולם הזה, הוא מחיה אותנו, אפילו שאנחנו עושים עבירות וחטאים, אז מה הראיה? שהקדוש ברוך הוא מאמין בנו. כמו שאנחנו אומרים בגמרא מסכת בבטרה, השם, השם, אל רחום וחנון, ערך אפיים, רב חסד ואמת. אומר השם, מה זה ערך אפיים? מעריך אפו לרשעים. אנשים שעושים עבירות, חטאים, למה? יודע בהם שיחזרו בתשובה. כך אומר רשי, הקדוש ברוך הוא מחכה לך, אפילו שאתה בחושך, בשפל, אבל תהיה כמו דוד המלך, תהיה צדיק אמיתי, לא רק שטוב לך, גם שנפלת, גם שאתה בחושך. וזה רבותיי מה שאומר רבנו תם בספר הישר, לכל יהודי בעם ישראל יש שתי תקופות בחיים, ימי אהבה וימי השנאה. מה זה ימי אהבה ימי השנאה? ימי אהבה זה גדלות המוחין, הרחבת הדעת, יש לך דעת, יש לך דעת, אתה עובד את השם, התלהבות בתפילה, אתה מרגיש עוד שנייה F16, חבל הזמן, מרגיש את השם, אלוהי נשמה, הכל חי, לא מת, הכל חי, עובד כמו שצריך ברוחניות, בתורה, בתפילה, במצוות, הכל עובד. זה רבותיי נקרא ימי אהבה, אבל יש בחיים רבותיי תקופה שנקראת ימי השנאה. מה זה ימי השנאה? קשה לבן אדם להתפלל, קשה לו לקום בבוקר להתפלל, קשה לו ללמוד תורה, קשה לו לשמור על הקדושה, היצר הרע מתגבר עליו, שם היצר הרע רוצה לדחדך אותך ולהפיל אותך. אבל רבותיי, אנחנו נסכם את השיעור, איך כל השיעור הזה קשור למה? למה ששאלה פה, מה השם שלך? איך? תליה? מה ששאלה פה תליה, זה כל השיעור הזה רבותיי, ואנחנו נסכם פה את זה, ומי שיבין את המסר, המסר העיקרי הזה של השיעור, יבין כמה הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, מרחם עלינו ורוצה שנחזור בתשובה. בסוף השיעור, כל מי שבעזרת השם פה, יקבל ספר ודיסקים, תרמו איזה אנשים צדיקים לזיכוי הרבים, וזה יהיה הכלים שלכם לצאת החוצה. יש דיסקים עם קרוב ל-40 הרצאות, כל מי שיוצא יקבל עצמו אחרי זה בעזרת השם, לקחו את הספר, יקבל אותו מתנה. בואו נסכם את השיעור רבותיי, מה בעצם המסר העיקרי של כל השיעור? אז השאלה היא כזאת, לכאורה, למה הקדוש ברוך הוא הביא אותנו בכזה דור, בכזה יצר הרע, בכזה פיתויים וכאלה ניסיונות? מישהו רוצה לפני שנתחיל את המסר העיקרי לשאול שאלה? כן, הרצל, ראיתי שאתה רוצה לשאול שאלה. מה השאלה צדיק? איך מתקנים את הברית? איפה המים? איך מתקנים את הברית צדיק? זו שאלה מאוד מאוד... איך לעשות תיקון הברית? זו שאלה שיש לה תשובה ארוכה, וזה... ייקח הרבה זמן מהשיעור, רויון. כתוב בטח בספר, בוודאי. זה הכי חשוב. הספר הזה, כי תצא למלחמה, אנשים שהיו בכלא, בשביל תחתיות, אנשים בחוץ לארץ, קראו את הספר הזה, שתבח שמו ממש חזרו בתשובה. חילונים גמורים. איך? פשוט גילו את האמת, יש להם לב אמיתי, הם אמיתיים, אנשים אמיתיים, לא משחקים עם היצר הרע, לא ממשיכים לישון איתו כל היום עם סמי ולילי, יוצאים מסמי ולילי, הם מתחילים, ברוך השם. דף חדש. אז כתוב שם איך עושים תיקון הברית. עיקר תיקון הברית זה להחזיר אנשים בתשובה שלא יפגימו בברית. זה תיקון הברית. ערב כזה, זה נקרא תיקון הברית, תיקון החטאים. ספרים, דיסקים, כל פעם שאתה מזכה עוד ועוד ועוד, אתה מציל יהודים. למה? כי המצב בחוץ, השם ירחם, מלחמה. אתם יודעים מה זה מלחמה, רבותיי? זה דבר שלא היה מעולם. הנה, עכשיו הייתי במיאמי, במיאמי ביץ'.
מ-41 קולינס, זה בין גיהנום לכף הכלא, אני חושב שם, קרוב. זה שם מרחם. מוצאי שבת אמרתי לתלמיד שלי, בוא נשתה קפה, נאכל איזה עוגה, נחזור לבית, מחר אני טס לניו יורק, מניו יורק, יום שני טיסה לישראל, בוא. אנחנו הולכים, אמריקה. מה זה אמריקה? כשהגעתי פעם ראשונה לאמריקה, היה חורף. הגעתי למנהטן. אני רואה מנהטן, אני עובר ברחוב לכיוון לקסינגטון, לכיוון המשרד של הישיבה שם. פתאום אתם לא מאמינים מה אני רואה. תור של אנשים מחכים לגלידה. עכשיו אמרתי, רגע, זה לא יכול להיות. אני שמתי זאת חליפתי, כפרתי ותימורתי. שלוש חליפות אני שמתי על הגוף שלי, ועדיין כל הגוף שלי היה רועד מהקור. והם עומדים בתור למה? לגלידה. אתם קולטים? כאילו זה... רק אמריקאי יכול, זה דבר כזה. שש בבוקר, תורה בידיים עם נייק, עם שורט, רץ. מינוס 15-20 מעלות. לא יאומן הדבר. זה רק הגויים שם יכולים לעשות דבר כזה. טוב, אנחנו יוצאים מוצאי שבת, תור, 15 איש, לקנות קפה. אמרתי לו, בוא נחזור לאבנטורה, תעזוב אותנו מהמיאמי בביץ' הזה. עזוב. אנחנו הולכים רבותיי, מגיעים לאיזה פינה, פתאום עובר איזה יהודי עם המשפחה שלו. תשמעו, אתה הרב מהשמירת הברית? כנראה מזמנתי עכשיו מהר עם הכובע הזה. אתה הרב מהשמירת הברית? כן, אתה לא יודע איך אני מתחזק מההרצאות שלך. אני שומר על הברית כבר כמה שבועות. חיבקתי אותו, כל הכבוד. צדיק, אשריך, מאיפה אתה? מקובה. קובה, יפה, אתה קובני. יפה, מי זה כל זה פה? המשפחה שלך. יש לך בפורת עשה, משפחה גדולה. עכשיו הוא חזר לארץ, בפתח תקווה. אמרתי לו, אולי תעשה איזה שידוך לתלמיד שלי פה. הוא אומר, הרב, איזה שידוך? כולם, כל האחים של אבא שלי, כולם התבוללו עם הגויות, השם ירחם. אבא שלי בן אדם יחידי שנשאר יהודי. אבא שלי ואמא שלי יהודים, אני יהודי. כל האחים של אבא שלי כולם גויים, הילדים שלהם גויים, האישה שלהם גויים, השם ירחם. פשוט מאוד. עכשיו, הרצל היקר, אתה עכשיו משגר דיסק או ספר לצרות הברית, אוקיי? והספר הזה הגיע לאיזה קובני, לא יודע. והקובני הזה קרא את הספר באנגלית, דוגמה. ועכשיו הוא קרא את הספר ונפל לו הסימון. למה? שמה, לא כל אחד יכול להרשות לעצמו לקחת את הבן שלו לבית ספר דתי. למה? זה מאוד יקר, $500, $1,000. אם זה יותר ברמה, גם $1,500. אז כל הישראלים ששם נשארו, והילדים שלהם נולדו להיות אמריקאים, איפה הם שולחים אותם? פאבליק סקול, נכון? ביוסף, אתה יודע מה זה פאבליק סקול? פאבליק סקול זה בית ספר של גויים. הייתי פעם בהוליווד שם, של מיאמי, לא של לוס אנג'לס. ועשיתי שם הרצאה, ובסוף השיעור, ראיתי שהם כמו איזה זומבים, מונחים שם באיזה, לא יודע, באיזה סרט. אמרתי, הלו, אתם פה? אמרתי, תגיד, בבורג, אמרתי, תגידי, איפה אתם לומדים? We study in the public school, yeah? מה יש שם? גויים, גויות, יש לכם חברות? Of course, מה השאלה? מה זה of course? שקון of course, מה עכשיו? מה, אתם נופלים איתם בעבירות? יאה, מה יהיה על ההיסטר? מה יהיה? מה אתם כאילו רואים? בטח, אומר לי, מה בטח? אמרתי, תבוא לשבת, טיפול נמרץ אתם צריכים, אתם בואו. אתם רק הרבי דפתאי יציל אתכם, רוחות מספרות, בואו, תבואו. כל השבת הרוחות מספרות, הם כמעט ברחו, מתקשרו אליי בפוצאי שבת, הרב, הרקת אותנו. אבל מה? איפה הם נמצאים? תאר לך, אתה עכשיו עושה תיקון הברית, אתה עכשיו מוציא ספרים ודיסקים בפדיון שלך, ואתה עכשיו שולח את זה לשם. אנחנו ברוך השם פעם אחרונה לקחנו עכשיו לארצות הברית חצי טון ספרים ודיסקים, שלחנו את זה למיאמי, לשיקגו, לדלס, לכל מיני מקומות. עכשיו יהודי אחד הצלת. הקדוש ברוך הוא אומר, תראה מה זה, הבן אדם הזה הציל יהודי שלא הולך עם גויות יותר, לא יתבולל, לא הולך עם גויה. אני בשבילי גויה, אני אחרי הסרטון הזה של איסור גויה, לא יודע אם אנשים ילכו עם הגויה הזאת של יאב עשה. אנשים מפחדים, למה? זה אש, אתה משחק באש. אתה הצלת את היהודי הזה, אומר הקדוש ברוך הוא, אני אחפר לך מידה כנגד מידה. זה תשובת המשקל. כבודו מבין? מקום שבעלי תשובה עומדים, צדיקים גמורים לא עומדים. זה מה שאמרתי בתחילת השיעור. אדם בעל תשובה שחוזר בתשובה באמת לאבא שבשמיים, הוא לא חוזר בתשובה לבד. הוא לא עושה טוב רק לעצמו. הוא עושה טוב לעצמו, לכל הסובבים אותו. הוא מחזק, מתחזק, ברוך השם. זה הדבר החשוב ביותר שיכול להיות בעולם. כשאתה חוזר בתשובה, אם אתה רוצה להגיע ליום הדין הגדול והנורא עם זכויות, מה שתעשה עצמך, כל החיים שלך, 100 שנה, לא תוכל להגיע לבן אדם שנה אחת שעשה זיכוי הרבים. כמו שאומר רבנו בכי, הרחובת הלבבות, גם הרב עובדיה מביא שמו, אומר רבנו בכי, שאדם יגיע אפילו למדרגה, להאפיל, למדרגה של מלאך, ויגיע למדרגה של בעל רוח הקודש, ויגיע למדרגה של בן אדם שמחיה מתים. אומר רבנו בכי, מרבותינו הראשונים,
הוא אומר, הוא לא מגיע למדרגתו של מי שמזכה את הרבים, הוא לא מגיע למעלה שלו. תראו מה זה רבותיי, בן אדם הגיע למחיי מתים, איזה צדיק הוא צריך להיות. לא מגיע למדרגה של מי שמזכה את הרבים. למה? כי הזכויות של הרבים שהוא יחזיר בתשובה, כולם פי כמה וכמה מהזכויות של הבן אדם היחידי, שהוא היה כזה צדיק גדול רבותיי. איזה דבר גדול בזה? דבר עצום ביותר. אנחנו אחרי זה נעשה השכבה בעזרת השם ל... טוב, אנחנו נסיים פה את השיעור. רבותיי, בסוף השיעור אצלנו יש קבלות, לא של הסופרמרקט, כן? אצלנו הקבלות זה קבלות אמיתיות. מי שרוצה להיכנס ליום הדין, לראש השנה, יום הדין רבותיי זה לא צחוק. יום הדין רבותיי זה מי לחיים, מי למוות, מי לאושר, מי לעוני. רבותיי, אדם צריך לקחת את יום הדין ברצינות. ביום הדין זה ידוע שנוהגים ללכת לצדיקים, קברי צדיקים. למה? בן אדם לא יודע מה יהיה איתו שנה הבאה. שם ירחם, בעוונות הרבים, כמה דברים קשים. מה אומר בעל האור חזקאל, אם בן אדם ידחוק את עצמו ויגיד, אני לא מפחד מהמוות, זה יציל אותו מהמוות, חס ושלום. זה טיפשי. אדם צריך לדעת, יש יום הדין, מי לחיים, מי למוות, מי לאושר, מי לעוני. מה יהיה עם האדם שנה הבאה, רבותיי, הכל פה. ביום ראש השנה תכתבו, ביום כיפור תחתמו. ובראשן הרבה, הפתקאות יוצאות רבותיי. זה לא מצחיק. אדם צריך להגיע ביום ראש השנה עם קבלה על עצמו, שהוא מקבל על עצמו קבלה שבשמיים, אומר הרמב״ם בהלכות תשובה, יש עבירה אחת שמכריעה הרבה מצוות. אדם עשה 1,000 מצוות. שם עבירה אחת, אומר הרמב״ם, העבירה הזאת, מה היא עושה? מכריעה את כל העבירות. ויש מצווה אחת, אומר הרמב״ם, שהיא מכריעה הרבה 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 מצוות. עבירה אחת. אתה שם עבירה אחת, מכריע הרבה מצוות, ולהפך, יש מצווה אחת שמכריע הרבה עבירות. אומר הרמב״ם, אדם יכול לקבל עצמו קבלה חזקה, להיכנס ביום ראש השנה, ביום הדין, עם מצווה אחת, חזקה ביותר, כל העבירות שהוא עשה, השם ירחם, אפילו שהוא מקבל על זה שהוא כפרת עוונות ויסורים, מכריעים אותו בספרם של צדיקים. רבותיי, איזה מצווה גדולה יש לנו יותר מהקבלה לקבל על עצמך שמירת הברית לפחות 40 יום. איך אנחנו יודעים שזו מצווה הגדולה ביותר? אם העבירה הכי קשה בתורה ביהדות אומר מרם בשולחן ערוך זה אבון זרע לבטלה, אז מה המצווה הכי גדולה בתורה? שמירת הברית, לא לפגום בברית הקודש. כמו שהגמרא אומרת, שלושה אנשים הקדוש ברוך הוא מכריז עליהם בכל יום. מי הבן אדם הראשון? רווק. היום זה גם נשוי בדור שלנו נראה לי. נמה נשוי גם יש לו יצרה היום. הוא הולך לעבודה, אתה לא יודע אם הוא חוזר פצוע, פצוע קשה, פצוע בינוני, אתה לא יודע. סיפר לי איזה אחד מהצפון, השם ירחם, ספר, השם ירחם, מספר נשים, אז כן, סיפר שם אנשים, היה שם, לא היה שם כלום, פתאום באה איזו אישה, סגרה את המספרה, הורידה וילונות, תפסה אותו ופשוט אנסה אותו שם, השם ירחם. היום נשוי, גם בן אדם נשוי היום, שומר על הברית, אני אומר לכם, צריך לעשות הגאות, תוספות, משהו שם. אדם נשוי ששומר על עצמו גם היום, זה חידוש, מכריזים עליו בשמיים, זה חידוש. למה מכריזים דווקא על אדם ששומר על עצמו בקדושה? כי אומר רבי אהרון רטה, אין לך הדבר שהקדוש ברוך הוא מתפאר בו בשמיים, כמו יהודי ששומר על הקדושה, כמו בת ישראל ששומרת על הצניעות, ששומרת על עצמה לא להחטיא את הגברים. כי הרי כתוב בגמרא, בזכות נשים צדקניות נתגלו עם ישראל ממצרים, ובזכותם עתידים, מה הם יעשו? התחילו ללמוד תורה, להתפלל, מכינים קורסונים, מכינים זה, איך עכשיו בזכות נשים נגאל? מה הקשר? אלא מה רבותיי? בגלל שהקדוש ברוך הוא ידע שלפני ביאת המשיח יהיה תאווה ויצר רע גדול ללכת עם טיטולים, ממש, ללכת ברחובות בלי בגדים, עם יצר רע, להחטיא גברים, להחטיא את הרבים, זה היצר רע שיש בדורנו. ובחורה בת ישראל מגלה את האמת, חוזרת בתשובה, היא אומרת, אני לא יחטיא את הרבים, לא באינטרנט, לא בפייסבוק, לא ביוטיוב, אני אתלבש בצניעות לכבוד אבא שבשמיים. אחת כזאת, אפילו שהיא יפה והיא חוזרת בתשובה, מה אומר הגבר? וואלה, תראה, זאת היא בחורה, חזר בתשובה. איזה בושה. ואני לא אחזור בתשובה. אז מה היא עושה? אומר הפלא יועץ, בחורה שמתחזקת, זה כמו 10 גברים שמתחזקים. כי ברגע שהיא מתחזקת, היא לוקחת 10 אנשים איתה. זה רבותיי, בזכות אנשים צדקניות. ולכן, המדרש מביא שם המעשה. מעשה באיש ואישה שהתחתנו, ולא היה להם ילדים. אחרי 10 שנים, מה קרה? אומר המדרש, התגרשו מזה מזה. הלכה האישה, האישה הזאת הייתה, השם ירחם, אישה לא הכי צדיקה, התחתנה עם בן אדם, הפכה אותו להיות רשע. וזה הלך לאישה אחרת, הפכה אותו להיות צדיק, למה הייתה צדיקה? הווה אומר המדרש, הכל מן האישה. למה? כי האישה מסובבת. למה? כי נקבה תסובב גבר. כך אומר שלמה המלך, חכם מכל אדם, מה אומר?
ואישה נקבה תסובב, מסובבת אותו. עושה לו, הופ, בוא, סיבוב. אז אם היא חוזרת בתשובה, היא גם מסובבת אותו לדברים טובים. נסובה, נקבה, תסובב גבר, אבל למה? לקדושה. איך אתה עושה דבר כזה? מה אתה נוגע בי? מה כפרה? מה קרה? כפרה, נזכה בערב יום כיפור, תעזוב אותי, אל תיגע בי. לא נוגעת, מה קרה? מה קרה? השתגעת? לא השתגעתי, הכל טוב. אני, ברוך השם, מתחזקת, קדושה, צניעות. רבותיי, כשאישה ככה מתחזקת, גברים מתביישים. אם אישה ככה מתחזקת, בטח שגם הוא יתחזק. לכם בזכותם עתידים להיגאל. רבותיי, לא סתם חז"ל אמרו. אם רבותינו אמרו את זה, זה דבר חשוב. אז בחורה שמקבלת את עצמה לקראת יום הדין, צניעות, לחזור בתשובה, לקבל עצמה, לזכות עוד בנות שילכו בצניעות. אין קבלה יותר גדולה. גם אם חס ושלום בן אדם נגזר עליו דברים לא טובים, ברגע שהוא מגיע עם קבלה אחת כזאת של הקדושה, של הצניעות, בוודאי או בוודאי הוא נכתב בספרים של צדיקים וחסידים. בן אדם קשה לו, יצר הרע, פיתויים, ניסיונות, חברה, עבירה, אומר אני מוסר נפש לכבודה שבשמיים. איך בשמיים לא יסתכלו עליו? איך בשמיים לא יסמכו בבן אדם כזה? אנחנו רוצים רבותיי להתחיל עכשיו לעשות מי שברך, ואחרי זה נעשה את הקדיש. כל מי שיקבל עצמו עכשיו 40 יום שמירת הברית בעזרת השם, נעשה לו מי שברך. אומר רבנו הרי, מי ששומר על הברית, מה זה לעולם? התחזקות קטנה או התחזקות גדולה, לעולם, לא משנה מה, כבר בשמיים הוא נקרא צדיק. אז בן אדם 40 יום עכשיו, יש לו יצר הרע, יום חמישי בלילה זה נקרא, הלילה הלבן, בבוקר, הבוקר השחור, פיתויים, ניסיונות, אין כלום, רק אבא שבשמיים. אישה שבאמת החטיאה את הגברים, הרי ידוע שכתוב בהלכה גדול המחטיא יותר מן ההוגו. מה הפירוש? אנחנו לומדים מעמון ומואב, בגלל שהם החטיאו את עם ישראל, רגע, שקט. עמון ומואב החטיאו את עם ישראל לבנות מואב, אומר רבי שמעון בר יוחאי, בגלל שהם החטיאו את עם ישראל לבנות מואב, אומרת הגמרא, לעולם לא יכולים להתגייר ולהיות יהודים. לעומת זאת מצרים ששחטו אותנו ושפכו את דמנו, אחרי כמה דורות הם יכולים להיות יהודים. למה? ללמדך שגדול המחטיאו יותר מההוגו. מי שמחטיא את הרבים, מי שגורם לעם ישראל לחטוא, זה העבירה הכי קשה בתורה, שם ירחם. ולכן אישה שהחטיאה את הרבים, הדרך שלה לזכות הרבים ובעצם להביא להם את הידיעה על שמירת הברית, שמירת הקדושה, ספרים, דיסקים, כל אחד שיחזור בתשובה מהספרים והדיסקים האלו, זה יקרה מידה כנגד מידה. זה נקרא תשובת המשקל. זה התיקון הכי גדול בעולם שיכול להיות למי שהחטיא את הרבים, לזכות את הרבים. השתבח שמו, קרוב השם לכל קוראיו, לכל אשר. הנה בן אדם שקורא להשם, השם נותן לו בלב. אומר בעל מנורת המאור, כשיהודי עושה חרטה, רק חרטה, מהחרטה אומר בעל מנורת המאור, מה עושה הקדוש ברוך הוא? נכנס לו בלב ונותן לו לחזור בתשובה. זהו, נגמר הסיפור. מה השם רוצה? רק את הלב. תן את הלב שלך לבורא עולם, בורא עולם כבר שם אותך למסילה, אתה קטר.